ויאמר אליהם, למי? שיהיה מחכם חבר, והלך אליו בחצות הלילה, ויאמר לו, חבר, שלל לי שלושה לחם, כי חבר שלי במס או בא אליי, ואין לי מה להעמיד לפניו, ויענה מבפנים ויאמר, תתרעיד אותי, הדלת סגורה אתה, ובני איתי במיטה אני לא יכול לחום וללתת לך. אני אומר לכם, אף על פי שלא יקום וייתן לו, כי חברו הוא, אך מרוב רצונו הוא יקום וייתן לו ככל שיצטרך. ואני אומר לכם, בקשו וניתנה לכם, חפשו ותמצאו דפקו ויפתח לכם, כי כל המבקש מחבל והמחשה מצא ואל הדופק יפתח. אם יבקש בן לכם מאחד מכם שהוא אב, האם ייתן לו אבן? או אם איש על דג, האם עבור דג ייתן לו נחש? או אם איש על ביצה, האם יציא לו עקרב? אם אתם חרים יודעים לתת מתנות טובות לילדיכם, על אחר כמה וכמה ייתן אביכם שבשמי את רוח הקודש לסואלים אותו?